וירא בחינה, פרק ד', הסוג השביעי. היא החוכמה הנראית מנתינת התורה והחוקים, כדי שנעבוד בהם את הבורא יתברך, וכדי שהנוהג על פיהם תמיד יגיע לאדם להנאות העולם הזה ולשכר העולם הבא, כמו שאומר הכתוב, שמעו שמוע אליי ויאכלו טוב, ותתענג בדשן נפשכם. ונאמר עוד שם, עטו אוזניכם הולכו אליי, שימו אתכי נפשכם. ומחוקי התורה נובעים גם החוקים והנימוסים, אשר עליהם בנויה הנהגת שאר האומות, המועילים להם בדברים שבין אדם לחברו, ומשמשים להם כתחליף במקום התורה בענייני העולם בלבד. אם כן, רבותיי, אנחנו עכשיו עוסקים בביסוס האמונה. ביסוס האמונה, א', שיש בורא לעולם, שמשגיח עליו, ב', שהוא רוצה להטיב לאנשים. אז זווית הראייה הזאת החדשה, מספר 7, היא מפנה, אנחנו הסתכלנו אל הטבע, אל האדם, חוכמות בלי סוף, אל התורה. תורת השם תמימה, מחכימת פתי. פיקודי השם ישרים מסמכי לב. כשאתה מסתכל, אומר רבנו בחייר, על התורה, שהיא כבר קיימת אלפי שנים, והיא מקיפה את כל תחומי החיים. וכמה שהמדע מתפתח, כמה שהמציאות בעולם משתנה, עדיין נותן תשובה לכל דבר. אחד הדברים הכי מדהימים עכשיו, תדעו לכם, הדת הנוצרית, המוסלמית, הם לא יודעים להתמודד עם בעיות חדשות ששף קמו, של פונדקאית, כל מיני בעיות טכנולוגיות, ביוטכנולוגיות וכדומה שקמו, נכנסו לשאלות מאוד קשות של השתלת איברים. אין להם בכל מרחבי הדת שלהם שום גישה לזה. אני כבר לא מדבר על כך שעוד בהתפתחות המדע לפני 500 ו-600 שנה הם כבר נמצאו בסתירה עם הדת שלהם. לכן הממסד הנוצרי, הוא לחם בכל התפתחות המדע, מכיוון שזה סתר את הרבה דברים שכתוב אצלהם. והנה להבדיל בין קודש לחול, בתורה יש מענה לכל השאלות, עד פונדקאית, עד השתלת איברים, עד כל חידושי ושכולי הטכנולוגיה. למרות שמרחב התורה של הדברים שאסור ושמצווה, של רמר ושסה, הוא פי מאות יותר מסובך. רשת שיש לה חורים הרבה יותר קטנים מאשר להבדיל כל אותם דתות. ולמרות זאת, מהרשת הזאת מצליחה כל הטכנולוגיה לעבור, וברשת שלהם, עם החורים הגדולים, היא נתקעת, היא לא יכולה לעבור. הלא רואה אתה שיש כאן את החוכמה האלוקית, כי מתי שאלוקים ברא את התורה לפני בריאת העולם, מתי שאלוקים נתן את התורה שבכתב ושבעל פה לפני 3,500 שנה, הוא כבר ידע מה יהיה צף הדורות. התורה מתאימה למציאות כמו שהכפפה מתאימה ליד. למה הכפפה מתאימה ליד? כי מי שתפר את הכפפה, הוא ידע שיש ביד 5 אצבעות. אם היה תופר את הכפפה בן אדם שלא ראה אף פעם יד, סביר שלא מתאים את זה. אולי 3 אצבעות, אולי 7, לא יודע. אבל הוא ידע. אם כן, התורה תפורה לעולם,
או האמת היא הפוכה, העולם תפור לתורה, כמו כפפה ליד. התורה קדמה לבריאה, וצופה מראשית אחרית, אז אתה רואה, מהתורה עצמה לבד, כבר אתה מבין שאלוקים עשה אותה, והוא מחזיק עד עכשיו את כל הנתונים ביד. זה מה שהוא אומר. ואת, אתה רואה, שהתורה כוללת את כל התנאים העולמים לחיים טובים. זה אחד הדברים הכי מופלאים. הכי מופלאים. אני זוכר, מה אני אגיד לכם? יותר מ-30 שנה בטח. פרסם מחקר גדול רופאי הלב בישראל. הוא היה מגדולים בעולם. קראו לו, אני חושב, בלומנפלד, משהו חושב. הוא היה ראש מכון הלב של שיבה. והוא אז הוציא מחקר שעבד עליו 25 שנה. 25 שנה. והוא אז, הוא לא היה אדם דתי כמובן, אמר שהוא הוכיח בצורה חד משמעית שאנשים ששומרים שבת, הסיכויים שלהם ברמה סטטיסטית בכל אותם אנשים ששומרים שבת, הסיכויים שלהם לקבל התקף לב הם הרבה הרבה פחות. אני לא זוכר כבר את האחוז, אם זה 30% או משהו כזה, משהו מספר מאוד גדול. הסיכויים שלהם לקבל התקף לב הם מאוד מאוד נמוכים ביחס לאוכלוסייה הכללית. זה נתונים סטטיסטיים. ואז הוא הסביר אותם. הוא הסביר אותם. בוא אני אסביר לכם. הגוף זה מכונה. מכונה מתעייפת. עייפות החומר. אצל בן אדם שהוא שומר שבת, 26 שעות, היא נחה המכונה. הוא לא רץ, הוא לא מתאמץ, הלב עובד פחות, אז הלב נח. המכונה נחה, היא יכולה לתפוס עוד פעם 6 ימים של עבודה. שתיים, הוא אמר. אחד הדברים שמאוד מאוד מזיקים ללב, זה המתח. המתח. הוא אומר, אנחנו נמצאים בעולם של מתח בין מהדורת חדשות לשנייה, בין טלפון לשני, בין מכתב לשני. הגיע כבר המכתב או לא? הגיע אימייל או לא? בוא תסתכל עוד פעם. תשמע, למה הוא לא טלפן כבר? 5 דקות הוא לא טלפן. מה קרה? אנחנו כל היום במתח. הבן אדם שומר שבת, אמר אותו פרופסור, שבת שלמה הוא לא במתח. לא חדשות, לא טלפונים, לא מכתבים, הוולטאז' של מערכת העצבים נמוך. אז שוב, גם על הגוף באופן כללי, וגם על הלב באופן פרטני, הוא נינוח. הווה אומר, הוא צובר כוח. 3, אומר, אחת הבעיות של האדם המודרני, שלא היו פעם, במחילה מכבודכם, שני דברים. א', הוא לא אוכל בזמן. ב', אין לו יציאות בזמן. הוא לא אוכל בזמן, נו, עוד איכשהו. הוא רץ, הוא עסוק, הוא טלפון, הוא אוטובוס, הוא זה. בסדר, אז הוא אוכל באוטו, גם זה לא אוכל. לא? אבל בעיה הרבה יותר כבדה, אין לו יציאות בזמן. והאדם הנורמלי בנוי, כמו שכתוב ברמב״ם, וככה תראו את כל החיות, במים ביום הוא צריך לנקות את הגוף שלו. בוקר בערב, להוציא פסולת. אבל האדם המודרני, הוא אמר, הוא לא יכול, עכשיו הוא באוטובוס, עכשיו הוא במכונית, עכשיו הוא צריך לנסוע, עכשיו הוא כאן, עכשיו הוא שם, הוא בנסיבות לחוצות. האדם פעם היה בשדה, חורש, זורע, קוצר, הוא בשדה, דיגש בצד, עושה את מה שהוא צריך. הגוף לא לחוץ. אחת הבעיות היא שבן אדם הורס, ותדעו לכם, אם בן אדם לא יוצא בזמן, לאט לאט המערכת הזאת נהרסת, האינסטינקטים לא עובדים. זה שעון ביולוגי. ואחר כך הבן אדם מתחיל לסבול מבחילה מכבודכם, מתחורים, שהם תוצאה של עצירות. וכדומה.
כלומר, גם המערכת של המאי, בחלק הראשון שלו שהוא מכניס, ובחלק השני שלו שהוא מוציא, גם המערכת הזאת הרס אותה אדם. אז שבאדם שומר שבת, ככה מאוד הפרופסור, לפחות 26 שעות הוא אוכל בזמן, שותה בזמן, יוצא בזמן, הוא לא קלוב באיזה מסגרת שמסנדלת אותו. וככה הוא עבר עבר עבר, מהריאה שהוא לא מאשן. אחת הבעיות זה אישון, ומה שיודעים היום שגם אישון פסיבי זה מזיק. גם אישון פסיבי. אותו אדם אמר שהוא שומר שבת, מערכת הריאות שלו, מערכת הנשימה, 26 שעות היא במנוחה, עד הגוף מנקה את עצמו. שידעו לכם, לגוף נכנס כל הזמן לכלוך, לריאות נכנס כל הזמן לכלוך. יש מנגנון של ניקוי. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא מנגנון ניקוי, אבל שהוא עובד בקצב של הטבע. האבק שאתה בולע, הפיח, בטבע הוא לא נקי, זה מספיק. כשבאדם מכניס באופן יזום דברים שלא היו בתוכנית המקורית, השען של סיגריות, הגוף לא יכול לנקות. יש צוואר בקבוק, הוא לא בנוי. אין לו כוח כזה. אצל הבן אדם, הדתי, ככה הוא אמר, בין אם הוא מאשן, אז 26 שעות, בין אם הוא באשן פסיבי, בכלל לא נמצא באשן פסיבי. וכדומה. כך הוא עבר שלב אחרי שלב. ויראה, לכן, זה נוטה, הסביר את הנתונים הסטטיסטיים. הוא לא הסביר ברמה דתית ש... שבגלל שהוא לא עובר עבירות, הוא לא חייב מיתת בדין ולא קראת, אנחנו יודעים את הדברים האלה, שבאדם שהוא שומר שבת, הוא חיות יותר בריא. דבר שהוכח דרך אגב. איך זה הוכח? ברמה סטטיסטית של בתי המרקחת. בתי המרקחת של קופות החולים, באזורים החרדיים, דיווחו על 30% פחות תרופות. 30% זה המון. זה אותו מדגם, אותם רופאים, אותם קופות, אותם אנשים. איך זה הוכח? כבר בערך לפני אולי 20 שנה, פרסמה אוניברסיטת חיפה בשיתוף איזו אוניברסיטה לחוץ לארץ, הם עשו הסקר, יש לי את זה, וישבו קיבוצים דתיים עם קיבוצים חילוניים. שוב, אותה מערכת, אותה מערכת עבודה, אותה מערכת אוכל, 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 קיבוצים, עוד לפני שהתפרקו הקיבוצים, לפני הפרטה. והם הראו בעליל שבקיבוצים דתיים תוחלת החיים היא ב-4-5 שנים גבוהה יותר. זה המון, זו אותה מערכת. זה הוכח עכשיו מזמן, לפני זמן קצר, עוד מחקר התפרסם. במחקר ההוא היה הרבה יותר קיצוני. הוא נערך לא בקיבוצים, אלא באוכלוסיות. החוקרים בדקו את הבן אדם איך הוא מגדיר את עצמו. דתי, לא דתי, חרדי, ש... והתברר שתוחלת החיים, תוחלת החיים של אנשים חרדים, היא ב-30% יותר גבוהה. מה זה? תוחלת את החיים. מערכות זהות. עובדות מדעיות שלא עשו אותן לחרדים. אני כבר לא מדבר על עובדות שהתפרסמו בעולם. מחקרים מדעיים שהתפרסמו במיטב העיתונים מוסמכים. שאנשים שמאמינים, הגויים, בדקו אנשים אמונה ולא אמונה. חוקרים גויים. מאמין ולא מאמין. שאותם אנשים שמאמינים הם הרבה יותר בריאים והרבה יותר מאריכים ימים. וההסבר שהם נתנו הוא פסיכוסומטי. לא ברמה של זה מחקר מדעי. לא דיברו על אלוקים, על עונש. הם דיברו על כך שהוא יותר רגוע, הוא מאמין, הוא יותר שלב. והשני, אין לו אל מי, איך אומרים, הוא יתום,
יותר מזה, התפרסם ממש לפני זמן לא רב, גם זה מכתב ש... מחקר שנערך אצל גויים. גויים, ורק גויים. אבל זה לא קשור לנושא, רק מאחר ונגעתי בזה. המחקר הזה גם התפרסם בעיתון מאוד מקצועי ועבר את כל הביקורות. שאנשים שמתפללים, זה כבר נערך מזמן אותו מחקר שאמרתי לכם, אנשים שמתפללים הם פחות חולים, שוב, הכל אצל גויים, אצל נוצרים, הם פחות חולים, שתיים, הם יותר מבריאים. לקחו בבית חולים קבוצה, אתה מתפלל כן, אתה לא מתפלל לא, ועשו מדגם. אותם אנשים שהתפללו הבריאו הרבה יותר מהר, באחוז יותר גדול. זאת אומרת, אלה ששרדו ולא מתו, אחוז הרבה יותר גדול, וגם אלה שהבריאו משתי הקבוצות, אלה שהתפללו הבריאו הכל יותר מהר. וגם זה, הם הסבירו את זה ברמה פסיכוסומטית. שאדם שהוא מתפלל, הוא יותר מרגיש עוצמה. כדור. ולכן לא הייתה בזה הוכחה אובייקטיבית, אלא סובייקטיבית. אבל המחקר הזה שנערך הוא הרבה יותר בתוחכם. הוא היה מחקר שבן אדם אחד מתפלל על השני. וזה שמתפללים עליו, הוא בכלל לא יודע שהתפללים עליו. וזה שמתפלל, לא יודע בעד מי הוא מתפלל. אמרו לו שם. והרופא שמטפל לא יודע על מי מתפללים ועל מה מתפללים. הוא בכלל לא בעסק. כלומר, מה שנקרא, כל כללי המחקר הנקי, להוציא אותו משפעות סובייקטיביות. והמחקר הזה הראה בעליל ב-11%, במספר מאוד גדול, שאלה שהתפללו באדם, לקחו קבוצה של אנשים עם כומר, מהכומר, אנשים שבאים להתפלל, ושאלו אותם שלוש שאלות, אתה מאמין באלוקים? כן. אתה מתפלל? כן. אתה מאמין שהתפילה עוזרת? כן. אז לקחו קבוצה, 10 אנשים מתפללים, נתנו להם 5 שמות. אתה מתפלל על ג'קי, אני יודע, אליזבת, ככה. קבוצה אחרת על זה, קבוצה אחרת על זה. ואף אחד לא ידע מעלמו. שתי קבוצות בבית חולים לקחו מאותה קבוצה, זאת אומרת, לא חולים סופניים שיכולים לעמוד כבר, וגם לא חולים שבקושי יש להם משהו שפעת, חולים בינוניים. יש לנו הסתברות ארוכת זמן על אחוזי העברה. והנה, בקבוצה שלא התפללו עליה, ושוב, הם לא ידעו בכלל, זה באותו בית חולים. אחוזי המוות ואחוזי העברה היו כמקובל. יש לנו מדגמים סטטיסטיים על הכל. בקבוצה שהתפללו עליהם, ב-11% הבריאו יותר מאשר בשנייה. רואים הכל הדברים ברורים. כשבאדם מסתכל היום בעולם המודרני, כמה מגיע לבאדם חופש? 2 בשנה. אחד ההישגים הסוציאליים של התנועות הסוציאליסטיות בעולם. פעם לא היה דבר כזה חופש. לא היה, מה זה עבודה? עבודה. שבועיים. כי הגיעו להחלטה, ככה המומחים פתחו ברפואה הציבורית, שבן אדם הוא זקוק פעם בחצי שנה, הוא זקוק למנוחה שבוע. לצאת, להתעברר, להשתחרר, זה עוזר לבריאות שלו, לתוחלת החיים, למשפחה. הנה, בואו תראו, זה כבר כתוב בתורה. שבוע אחד פסח, שבוע אחד סוכות, בדיוק פעם בחצי שנה שבוע. זה אומר כך חובת הלוות. אתה רואה שבתורה כבר כללה את כל מה שמאדם צריך בשביל החיים, של החיים הטובים, הטבעיים. הקדוש ברוך הוא מכיר את המכונה הזאת יותר טוב מכל אחד אחר. לא טוב, אתה רואה את זה. אז אתה רואה בדיוק שהתורה הזאת היא ניתנה על ידי המתכנן של המכונה. ואתה רואה, זה דבר מפליא, שניתן לכם בדוגמה. הרי בתורה נאסר עלינו לאכול כל מיני בעלי חיים. והותר לנו דברים, בצמחים הותר לנו הכל. עד היום לא נמצא שדבר שהותר לנו לאכול,
פתאום יגידו, זה מסוכן. תשמע, בשר כבש, וואי, מסוכן, לא בריא, גורם זה. לא. ולא להפך. לא באו יום אחד ואומרו, תשמע, זה חשוב לאכול חזיר. גילינו שהבשר של החזיר, מישהו אוכל אותו, עוד 5 שנים. זה מרפא לו את הסרטן, זה מרפא לו את הכליות, זה... איך זה? כל התגליות, כל ההמצאות, כל הדברים, איך? הרי כל כך הרבה השתנו מושגי הבריאות והתרופות והנורמות מהקצה לקצה ומשתנה מיום ליום, איך זה? תורת ההסתברות הייתה אומרת, שמה, כמו שגילו עד היום, כל הזמן, חומרים טובים התבררו שלא טובים, לא טובים, לא רק טובים, עם התפתחות והעמקת הידע. ולא היה כזה דבר אף פעם. ושום דבר שהוא. שום דבר שהוא. דרכי הדרכי, נועם. אז אתה רואה, א', שזה מי שיודע את העסק כתב את זה. ב', אתה רואה שהוא מתכוון לטובתך. אם לא, איזה אינטרס יש לאותו בורא עולם שאתה תעבוד או לא תעבוד? אף דת לא כללה את זה, שלא תהיה טעות. לא כללה את זה. לא כללה שום דברים. דת קטנה או גדולה, מהבודיזם עד הנצחות. כי זה לא אינטרס של אותו כוח עליון, מה אתה עושה? העיקר תשרת אותו. כל דת שהיא, מי דת אלילית, הדת מונותאיסטית וכדומה. ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא כל כולו חסד. זה חז"ל אומרים, התורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. תחילתה גמילות חסדים שהוא תפר לאדם הראשון בגדים. פתאום אדם הראשון אמר לו, שמע, אני פתאום ראה אני ערום. אמר, אתה יודע מה, לא רציתי שתדע את זה. עשית טעות, אכלת מצד דעת, בוא נעזור לך. והתפור לו בגדים. למה לא תתפור לך את הבעיות שלך לבד? אתה אכלת מצדות, אתה ערום, לך תפתור, אתה בא, לא, אמר, בוא אני אפור לך בגדים. יש לו קוטנות אור, תחילתה. סופג מילות חסדים, ויגבור אותו בגיא. הקדוש ברוך הוא כביכול לכבודו בעצמו, קבר את משה. ויגבור אותו, מי? הקדוש ברוך הוא. סופג מילות חסדים. כל התורה, כל כולה חסד. עולם חסד יבנה. אם אתה מתבונן בתורה, התורה שכל כולה חסד. התורה אסרה להתחתן עם קרובים. וברור שיש לזה 1,000 טעמים. כמו כל דבר בתורה. אבל תראו כמה שנים לקח לאנשים להגיע להבנה שנישואי קרובים גורמים למחלות גנטיות. בעמים אחרים, בתרבויות אחרות, נישואי קרובים זה דבר שכיח. שלא תהיה לכם טעות. הרבה תרבויות אין להם בכלל מושג של גילוי עריות. זו צורה לגיטימית. וכמובן שיש להם הרבה מחלות גנטיות מאוד קשות. וכך אתה יכול להעריך בכל אחת מן המצוות ולראות שהיא נעשתה לטובת האדם. שלא לדבר על מה שאנחנו יודעים שכולה רוחניות. אבל אפילו כל פרט ופרט שאתה לא יכול להבין ואנשים שנים שנים רבות, כולל היום, אחד לא, למה אסור לאכול בשר עם חלב? לא דבשק די בחלב עמו. וכמובן שזה הרבה הסברים. אבל עכשיו, לפני כמה זמן, גילו שהאנזים של הבשר סותר את האנזים של החלב, מי שמבין מה זה. אנזים זה דבר כימי שמפרק את האוכל ומאפשר לגוף לספוג אותו. אנזים. אז כמו שזה אתם כן יודעים, מה זה בסיס, מה זה חומצה. אז בסיס סותר חומצה, וזה חוזר למשוואה 0. האנזים שמפרק בקיבה את הבשר, הוא סותר את האנזים שמפרק את החלב. הגוף מוציא אנזימים בהתאם לדרישות שמגיעות מהקיבה. הקיבה משדרת למרכז הבקרה, הגיע חומר X. אז הגוף מיוצר אנזים שעוזר לפרק את אותו אובייקט כדי שמים יוכלו לספוג אותו. אז האנזים של הבשר, ואני קראתי את זה בספרים של גויים, שלא, של צמחונים. האנזים של החלב, הוא סותר את האנזים של הבשר. מה תהיה התוצאה? מחילה מכבודכם, גם הבשר וגם החלב יוצאים מלמטה בלי להקל אותו. לא מעובד, הגוף לא קיבל את מה שהוא צריך.
אז אתה רואה, הכל זה חסד השם. אז השם אומר לך, אל תאכל את זה ואת זה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה בריאים. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם להיטיב איתו, כמו שאמר מסילת ישרים, בעולם הזה. זה אומר כאן הרמח"ל, זה אומר כאן הרבנו בחי. אתה רואה שהכל, כמו שאומר הפסוק, נאמר עוד, עטו אוזניכם הולכו אליי, שימו, תחי נפשכם. וכדומה וכדומה. בכל התחומים שאתם ודאי כבר קראתם ושמעתם ולמדתם, שיורדים לעומק ההבנה של כל מצווה, היא לטובת האדם.